מרדכי יושב בשער המלך. פלא גדול. פלא גדול. תראו לעצמכם, שני אנשים רוצים להרוג את... את הצאר, את המלך, חשברוש, מלך על כל העולם כולו. חשברוש לא היה איזה אחד ראש ממשלה, ראש ממשלת קוש. היה מלך על כל העולם כולו. רוצים להרוג אותו. אתה מדבר ליד בן אדם שומע אותך. מרדכי עומד ליד, הם מדברים. איך הם עשו דבר כזה? נס גדול ועצום, אתה יכול, הגמרא אומרת, הם דיברו טורסית. לא חשבו שמרדכי יודע טורסית. בסדר. אני גם הייתי מדבר יידיש, לא הייתי מדבר עד סיני, לא הייתי מדבר על דבר כזה. שהולכים להרוג את ראש הממשלה. מי יודע? לא יודע יידיש. מי יודע מה... איך הם עשו דבר? זה נס גדול, דבר ראשון, שמרדכי שמע אותם, שדיברו לידו. וזה שהוא הבין אותם, הוא היה מהסנהדרין. ואז הוא מספר למלך, תפסו אותם, ראו שהם באמת זה אמת, והרגו אותם. מה עשו למרדכי פרס הזה שהוא הציל את המלך? כלום. איזה נס גדול זה שהצילו את המלך, עברו לסדר היום. כל הכותרות, כל הזה, הציר התמונות שלו. כולם, תראה, מרדכי היהודי, ולשלם לו על זה, לשים אותו בראש הכותרות, כלום לא עשו על זה. אחרי 9 שנים, 9 שנים עברו. פתאום בלילה היו לנדשת את המלך, תביאו את ספר הזיכרונות. מביאים את ספר הזיכרונות, ושימשי הבן של המן, פותח בדיוק בסיפור על מרדכי. אז הוא מדפדף במקום אחר. עוד פעם נפתח לו על מרדכי. מדפדף במקום אחר, נפתח לו על מרדכי. לא הולך. בסוף, ויהיו נקראים לפני המלך. במקום ששימשי יקרא מה כתוב בספר, הספר יתחיל לדבר לבד. הספר יתחיל לדבר, פתחו את הספר, יש להם ספר לילדים, עם ברכות. אתה פותח, הוא מתחיל להיות, הוא מברך לבד. הספר יתחיל לקרוא להגיד לבד את הסיפור. על בגתנה ותרש. איך קראו לו, בגתנה או בגתנה? קראו לו בגתנה, איך נהיה פתאום בגתנה? אומרים המפרשים, שימשי יוסיף עוד מילה. בגתן או תרש, הוא רצה להפיל בפח את מרדכי. מה מרדכי אמר? שמי הרג את אחשוורוש? בגתן או תרש. מה בסוף את מי הרגו? גם אותו וגם אותו. תראה, אדם חף מפשע, הרגת אותו. מה עשה המלאך? לקח את האור, שם את האלף הצידה, את הו הצידה, נהיה בגתנה ותרש. ניסים גדולים מאוד. ואז בדיוק ברגע הנכון, שואל אחשוורוש, מה נעשה למרדכי הזה? לא נעשה עם עוד דבר? מגיע המן. בדיוק, המן משקיעים קום מוקדם בבוקר. מי מגיע למלך בשעה מוקדמת לפנות בוקר? מגיע עכשיו, בדיוק, אם המן היה מגיע 5 דקות קודם, הוא היה שומע שמדובר על מרדכי, הוא לא היה נותן את הרשימה הזאת, מה לקבל על זה. היה מגיע 5 דקות אחרי, והיה מאוחר מדי. בדיוק ברגע הנכון, הוא מגיע, אומר מה לעשות, להבישו אותו ברחוב העיר, אני שואל אתכם, שואל רבי נתן אייבשיץ, מה נוגע כל זה המגילה? בואו נוציא את כל הסיפור המעניין הזה, סיפור ניסים גדולים מאוד. תוציאו אותם מהמגילה, תגידו לי אם הסיפור יהיה קרי או לא. אפשר לספר את כל המגילה גם בלי הסיפור הזה. אסתר המלכה, ניתה המלכה במקום ושתי, ואז היא קראה לאחשוורוש למשתה, שאל אותה מה התוצאה, אמרה, מחר נבוא עוד פעם למשתה, ואז הוא שאל אותה מה התוצאה, איש צר ואויב ומה נראה הזה, ואז תלו את המן, ומה הסיפור? מה קשור זה שלקחו את מרדכי, ככה יעשה לאיש, השם יחפץ ביקרו, מה זה קשור למגילה? למה צריך להיות את החלק הזה שמרדכי קיבל את השכר הגדול לרכוב על הסוס ברחוב העיר עם לבוש מלכות ועשו לו כזה כבוד? מה זה נצרך למגילה? כך שואל רבי נתן אייבשיץ. אומר הגאון מווילנה, פירוש נפלא מאוד. פירוש נפלא מאוד. וזה דבר שחיזוק גדול מאוד. אני הערב היה לי חיזוק גדול מהדבר הזה. כמה שאני יודע את הדברים שאני מדבר אותם, חיזוק גדול היה לי. אמרתי בכל האברכים, אם עכשיו אני אתן דפיקה על השולחן, רבותיי, מי שהיום מכוון בערבית, לפני שאנחנו יוצאים מהכולל, כל אחד יקבל 100 שקלים. תראו לכם, עכשיו יהיה פה תפילת ערבית, מי שישתדל לכוון בערבית, 100 שקלים מקבל. מה אתם אומרים? תכוונו או לא תכוונו? אני הייתי מכוון. 100 שקלים, לא בקלות. טוב, אתה מכוון בתפילה, אתה מכוון 100 שקלים, בטח שאני אכוון. למה לא? אם תקבל 1,000 שקלים, אבל לא היום, עד שזה יגיע כך זמן, עוד 30 שנה תקבל 1,000 שקלים. תכוון עכשיו בערבית הזה, תקבל 1,000 שקלים עוד 30 שנה. אתה תכוון? בטח אני אכוון, אבל זה תכוון מאוד, כל הלב. יהודי שיש לו אמונה, מאמין באמונה שלמה. כשאני מבקש מהשם, ברך עלינו את השנה הזאת. מלא ידינו מברכותיך, תמלא לי את הידיים. תמלא לי את הידיים, לא תשים פה שטר אחד. תמלא לי את הידיים, ככה שיהיה מלא. מלוך אופניים, ככה, לא במטבעות, שטרות. וירוקים, או כחולים, שיהיה ככה מלא. אתה מאמין באמונה שלמה שבורנה שומע את התפילה שלך? נכון שלא מיד אחרי התפילה אתה רואה מיד את השטרות בידיים. לא מיד ביציאה מהתפילה אתה רואה, ואתה מאמין שהתפילה, בורנה שומע את התפילה, מקבל את התפילה. אם אדם היה מאמין בכוח של תפילה, כמה הוא היה מכוון?
אם אתה תכוון בתפילה, תקבל עכשיו 100 שקלים, 200 שקלים, 1,000 שקלים, תקבל הרבה. בטח שתקבל. אולי זה לא על המקום, אבל תקבל. פתאום אחרי שנה, פתאום אתה קיבלת מלגה מאיזה מקום, איזה... מאיפה זה הגיע? כי אתה התפללת אותו לפני שנה. אתה מבקש מהשם, השיבנו, אבינו לתורתך. תקרב אותי לתורה הקדושה. אחרי זה יראינו בתשובה שתאמר לפניך, אתה תכוון את זה באמת, יהודי אחד עזור בתשובה בגללך. אם היית יודע דבר כזה, אתה יודע, יהודי פלוני, אם אתה עכשיו תכוון מהשיבנו, הוא יחזור בתשובה. לא היית מכוון? עליו? מה לא הייתי עושה בשבילו? קראתי סיפור על יהודי, שהיה מעשן כבד. כמה שדיברו איתו, זה לא בריא, זה לא טוב, לא טוב לך, חבל, תראה מה קורה איתך, איך אתה משתהל. אמר, לא יכול, לא מסוגל. יום אחד, הרב שלו ראה אותו באיזה חתונה, בלי סיגרה ביד. אמר, מה קורה? אתה... נגמר לך סיגרה? אתה אמר, לא, אני הפסקתי לעשן. אומר, איך זה? אמר, תשמע מה קרה. אמר, אני שאני מדבר איתך, אתה לא הפסקת לעשן. מי שכנע אותך? אמר, אני באתי לפסגות, לא פסגות, מקום אחר. באתי לשם. למדתי עם איזה אחד חילוני, ככה חיזקתי אותו, תפילין, תפילין. הוא אומר, תשמע, אתה צודק, זה האמת, אבל קשה לי. קשה לי. אמרתי, למה אתה אומר, זה האמת, קשה לי. אם זה האמת, אז תלך על זה. מה זה קשה לי? אתה צריך להתאמץ לי. אז הוא אמר לי, תגיד לי, אתה יודע שסיגריה זה לא בריא, למה אתה לא מפסיק? אלא, מה קשה לך עלי להפסיק? אז בוא נראה אותך גיבור. אמרתי לו, אתה יודע מה, אני מפסיק לעשן, אתה מתחיל להניח תפילין? הוא אמר לי, כן. יום שאתה לא מעשן, אני מניח תפילין. מאותו רגע הפסקתי לעשן. הוא אומר, לא מעיז, סיגר אחת לא לעשן. לא מעיז, אני יודע, אני אתחיל לעשן, אני מפסיק מעט תפילין. התפילין שלא תלוי בי. זה קשה מאוד להפסיק לעשן, אני יודע, אם אני מעשן אז הוא לא יניח תפילין. אם אדם היה יודע, אני עכשיו אחווה מתפילה, חזירנו בתשובה שתאמר לפניך הנקודתית. על השכן, יש פלוני. על החבר שלי פלוני. על אח של אלמוני. השבן הבינו תורתך. שהבנים של פלוני יחזרו לתורה הקדושה, ילמדו תורה בהתמדה ושקידה. אתה תקרא אותה לתורה, לא היית מחווה מתפילה. מה, אין לך אמונה שהתפילה שלך יכולה להביא 100 שקל? התפילה שלך לא יכולה להביא 100 שקל, רק מה? בתפילה מה מבקשים? וברך, פני תבל. כל העולם כולו מטובך. שפע לכל העולם, לא רק לי, כיסילי. מלא את זה לא מבריחותיך. שיהיה לנו בשפע. אם אדם היה לו אמונה שלמה בכוח התפילה, אומר רבי נתן, דעו לכם, שהכוח של התפילה זה כמה אמונה אתה נותן בתפילה. כמה אמונה שיש לך בתפילה, ככה הכוח של התפילה. אם אתה היית מאמין באמונה שלמה, שהתפילה שלך תביא לך 100 שקל, אתה מביאה לך 100 שקל. אם היית מאמין שהתפילה שלך תהיה 1,000 שקל, אתה מביאה 1,000 שקל. רק מה אדם מגיע לתפילה, בסדר. הוא כולו מלא אכזבות, הוא לא נותן אמון בתפילה שלו בכלל. הוא אומר, כן, תפילה של צדיקים, זה משהו מיוחד. אבל מאור שהוא מגיע בלי אמון בתפילה, לכן התפילה לא מועילה. אומר רבי נתן, אבל כשאדם קיבל ישועה קטנה, הוא ביקש מהשם, בורא עולם נחייב 50,000 שקל. הוא יוצא מהתפילה, בא מישהו נותן לו 50 שקל. הוא אומר, בורא עולם, התכוונתי 50,000, לא 50 שקל. אבל ה-50,000 זה מה שקרה, סיפתח, זה התחלה. בורא עולם, תודה רבה לך, אני מודה לך מאוד מאוד. תודה רבה, הנה, רק התפללתי, כבר התחלתי לקבל. בורא עולם מתחיל לאט לאט, מתחיל לספור את השטרות. ואתה מאמין, הנה, בורא עולם מתחיל לתת. זה נותן לך כוח להמשיך להתפלל. הנה, תראה, בורא עולם שמע את התפילה שלי. אדם שיתפלל על דברים קטנים, והוא רואה כבר תוצאות, נותן לו כוח להמשיך להתפלל. אומר הגאון מווילנה, עם ישראל באותו דור היו במצב קשה. אפילו על אסתר כבר לא סמכו. תראה מה זה, אסתר חוגגת. נתנו לה את האפשרות, עשתה חגיגה עם אחשוורוש, במקום לבקש מאחשוורוש על הגזרה, אומרת, אחשוורוש בחרות פעם משתה. היא עושה חגיגות, לא מבקשת עלינו. היה מצב של ייאוש. היו צריכים משהו שיחזק אותנו להתפלל. מה יחזק אותנו להתפלל, להאמין שהתפילה שלנו תקרא את רוע הגזרה? וראה שבעולם עשה ישועה קטנה. ישועה קטנה למרדכי. ראו אותו ברחוב העיר, ככה יעשה לאיש, המן! זה שהוא למעלה. הוא לוקח את מרדכי עכשיו ברחוב העיר. איזה יופי, איזה ישועה. זה נתן להם כוח. בואו נתפלל עכשיו על שהגזירה תתבטל לגמרי. וישועה שלמה. ואז אסתר ביקשה מהחשברוש, איש צר ואוהב, ואז אסתר הצליחה. זה אומר הגאון מווילנה, זה אומרים בתפילה, משען ומבטח לצדיקים. דבר שאתה בעולם אתה משענת. לפני שהוא מביא את הישועה השלמה, הוא מביא משענת. אחרי זה מביא את הישועה השלמה. אדם צריך לדעת, אתה בא להתפלל, לבקש מהשם, תאמין שהשם שמע את התפילה שלך, אומר רבי נתן. צריך שיהיה לו אמונה בעצמו. מה להאמין בעצמי? להאמין באמונה שלמה. שהשם יתברך, שומע, הוא מאזין, הוא מקשיב, כל דיבור ודיבור של כל אחד מישראל, אפילו מהגרוע שבגרועים, לא משנה מי אתה, כן, תפילה שלך, אתה צדיק, לא, אין דבר כזה. אפילו מהגרוע שבגרועים, כי הוא יתברך שומע תפילת כל פה, ויש כוח בכל אחד מישראל,
לפעול בקשתו ברחמים אצלו יתברך, בתנאי אחד אבל, אם יתפלל באמת. מה פוש באמת? תאמין שהתפילה שלך בוא אני שומע אותה, והוא יכול לתת לך, והוא ייתן לך בעזרת השם יתברך, אם זה טוב לך הוא ייתן לך, ואם זה לא טוב לך. יש דברים שהתפללתי להשם, חודשים שהתפללתי להשם, לא ראיתי תוצאות. אחרי שנים ראיתי תוצאות בידיים מלאות, הרבה יותר ממה שביקשתי. אם הייתי יודע מראש כמה התפילה לפעמים, לא למקום רואים תוצאות, אתה מתפלל, פתאום אחרי שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, פתאום מגיע כל הישועות, כל החבילות שביקשת אז. אדם ידע להשקיע בתפילה, להשקיע בתפילה, לבקש מהשם יתברך, לבקש מהשם גאולה. תאמין שבזכות התפילה שלך יכול לבוא משיח. באמת, התפילה שלי תביא משיח, כמה צדיקים תפללו להביא משיח. אני הבאתי משיח, לכן המשיח לא מגיע. כל אחד ככה אומר, שהתפילה שלי תביא משיח, לכן הוא לא מגיע. אבל אם אתה תאמין, כן, אני עכשיו אבקש שיבוא משיח, בזכות התפילה שלי המשיח יכול להגיע. המשיח יגיע. זה, אז לכן, אדם שרואה את הישועה הקטנה, יבקש מהשם, יתפלל להשם יתברך, יאמין באמונה שלמה, שיש כוח בתפילה שלי. אני מאמין בניסים. אני יודע שיש אלוקים, הוא ברא עולם, הוא משגיח על כולם, יכול לעשות ניסים גדולים בעזרת השם יתברך. תתפלל, תבקש מהשם יתברך, השם יזכה לנו לעבוד בעולם שלם.